אהלן חברים, שלום, מה נשמע? אתם יודעים מה שמתי לב? באים אנשים, אומרים, אני לא מרגיש אותה, אני לא יודע מה צריך להרגיש, או ששאלים בכלל בהתחלה מה אני ארגיש. אז אני שמתי לב שיש כמה קבוצות, והקבוצה שהכי צריכה עזרה, אני תמיד קודם כל איתם, מטבע הדברים. ואני שמתי לב שדווקא להם היא עוזרת, למרות שהם ניגשים אליה בלי יותר מדי שאלות. אני שמתי לב, יש סוג של אנשים שהם, כמו שיש, אתם מכירים את זה, סטודנט נצחי כזה, כן? זה בן אדם שהוא למד, למד, למד כל החיים, לא יכול לעצור. יש לו תנאים, הוא יכול להרשות לעצמו, אז הוא למד כל החיים, הוא מסיים תואר אחד, ממשיך שמה, ממשיך שמה, בחוץ לארץ, לא משנה. אז יש אנשים שזה מהות שלהם, פשוט הם חוקרים, זה הטבע שלהם לחקור, וזה טוב דווקא. והם, אולי הם לא צריכים אמניטה בכלל, כי כמו שאמרתי לאחד מהם, אמניטה צריכה לקחת אותך בשביל להשתדרג, לא אתה, אתה לא צריך אותה, באמת. והקבוצה הזאת של אנשים שהם סובלים, ממש, הם סובלים מכל מיני, זה לא איזה מחלה אחד, זה פשוט, זה לא אנשים מבוגרים, זה אנשים צעירים. עכשיו, בעקבות המצב, כנראה, אני לא יודע מה הולך פה, יש כל מיני שמות של מחלות שלא שמעתי עליהן לפני כמה שנים. לא שאני יושב על ז'ורנלים ומחפש שמות של מחלות, אבל כמו פיברומיאלגיה, כמו קראון, כמו הליקובקטר, כמו כל מיני בעיות אוטואימוניות ש... בקיצור, חלק מהאנשים פשוט... הגוף שלהם מורד בהם, משתלל, לא, אין שלום בין האיברים, מה שנקרא. והמניטה עשה את השלום הזה. כמו שפעם שמעתי לגבי פטריית רישי, שגם פטריה מעולה, שקוראים לה פטריית על מוות, גם שם, ליג'י זה פטריית על מוות בסינית. אז הם... אז הם טוענים, הסינים כבר לפני כמה אלפי שנה, הם טענו שעשה שלום בין אינג יאנג, כן? מכירים את השמינייה הזאת, שחור לבן? אז אמניטה, הם פשוט לא סיפרו על אמניטה, כי כנראה לא סיפרו להם האודים, כי האודים לא סיפרו הכל לסינים, וסינים לא סיפרו הכל ליפנים, ויפנים לא סיפרו הכל לאירופאים. בקיצור, הסוד הזה נשאר בהימלאיה. כן, כן, זה בא משם, כל החכמה של הפטריה הזאת, זה בא מהימלאיה, זה גם בא מסין, מסיכה מהודו. החכמה הזאת לא נולדה בהודו, הם גם קיבלו את זה במסורת משבטים הצפוניים שבאו מהרי אורל בתחילת ההיסטוריה. מאיפה הם באו, לא יודע, צריך לחקור. אז בקיצור, אז חבר'ה, כל מי שניגש לאמניטה מתוך שעמום, אז קשה לצפות לתוצאות, כי לעומת זאת, הקבוצה הראשונה הזאת שאמרתי, שיש אנשים שהם סובלים, הם ממש סובלים מכאבים בגוף. אני לא יודע, אני לא הכרתי תופעה כזאת לפני, אבל אני לא הייתי קשור בכלל לתופעות כאלה. פשוט נחשפתי לקהל מאוד, אנשים בבעיה, אנשים עם בעיות. ואני רואה שדווקא להם, כמה שיש יותר בעיות, ככה רואים את ההבדל אחר כך, לפני ואחרי. כן, מכירים את התמונה לפני ואחרי, שיכול להיות שדווקא צילמו את זה לפני וזה אחרי, ורשמו שזה אחרי וזה לפני, אבל פה אנחנו רואים את זה אונליין, שאנשים מתרפים ממש ביום הראשון, מפסיקים להם הכאבים, מפסיקים להם
דיכאון, שהדיכאון לפעמים הוא בא כתוצאה של כאבים, ברור, בן אדם, אני גם הייתי שם, הייתי בכאבים כרוניים, והמניטה ריפתה לי את זה ביום אחד גם. אז לפעמים אני, זה פשוט קצת מאכזב אותי גם, שבן אדם הוא אומר שאני לא מרגיש כלום, אולי הפטריה לא מספיק אדומה, אולי הפטריה לא מספיק טובה, אף אחד לא מסתכל על עצמו, מסתכל על הפטריה. והפטריה היא אותה פטריה, רק שהאנשים לא אותם אנשים, והיא לא משפיעה אותו דבר לכולם. כאילו, קודם כל, הבנתם, אני הסברתי את עצמי. אז מישהו סבל, והרפואה הזאת של בית המרקחת לא הצליחה לעזור לו, ברוך הבא, והמניתה, אני לא יודע איך, ואל תשאלו אותי איך היא עשה את זה ולאיזה מחלה היא עוזרת. היא עוזרת לבן אדם, היא עוזרת לא למחלות, היא עוזרת לבן אדם לחזור להיות כמו שהוא היה פעם, לפי הגדרות יצרן, תינוק שלא סוחב איתו אפילו את התורשת, את הבעיות הרשתיות של ההורים שלו, אפילו זה היא מתקנת. איך נסתרות להשם אלוהינו. אז זה המסר.